car, too sexy for my car, too sexy by far. למה אילו שיש מחר יום הולדת? אמא. לגושי הקטן הזה חוגגים מחר. אמא, את תשמי מחר. טוב, בסדר. ואני לא תשמי חגורה, את תנגיע, תביא אותנו. טוב, בעיקרון היום הולדת שלו היא מחרתיים, אבל אנחנו חוגגים לו מחר, כי זה יוצא יום שבת וזה הרבה יותר נוח. אמא, תאמרי להם שאתמול היה לי יום הולדת בגן. נכון, גם להם הייתה יום הולדת אתמול. בגן, ואנחנו הולכים לקנות... תאמרי להם שאני בת שלוש. היא בת שלוש, היא חגיגה יום הולדת שלוש. ועכשיו היא החליטה שהיא רוצה להיות הנהגת, מה זה? אבל אמא, תשימי לחגורה. טוב, כן. אוי, מה קורה פה? משהו, מה קורה פה? זה מאוד גדול לי. אמא, תרגרי לי. אני מאחורה? טוב. את מוכנה לזוז שאני אנהג בבקשה ונגיע לאיקאה? מה את כן? אני כן נוהגת. לא. אני כן. אמא, בואי בבקשה אחורה. אני כן. מי לימד אותך לנהוג? אני לימדת אותי. כן, את לימדת אותך? נושי, אבל צריך לנסוע. את לא רוצה שאמא תקנה לך את כל ההפתעות והדברים היפים? אבל אמא, עוד תזמי מאחורה. תזמי מאחורה. אבל אמא. לא? מה? את בטטה. את בטטה. מחר יש למיילושי יום הולדת שנה ומכינים לו עוגה. אני ואמושית מכינות לו עוגה, והיום אנחנו נראה לכם שעושים עוגה, ומחר גם תוכלו לראות את החגיגה. זה גדול, אני יושב בכיסא יום הולדת. נכון. ומה נשאיר לו? איך נשאיר לו מחר? היום יום הולדת. לא זוהים עכשיו, שנהיה בגועה של ריקי. נכון, נשאיר לו ביום הולדת. גם היא איתי קטנה וריקי חגגה לי. נכון. את מוכנה להכין למיילו שיוגה? תעזרי לי, תעזרי. בקערה מקציפים אינסטנט וניל. תשפכי לבפנים. זה לא טוב בכלל שעל כל הרגל שפך. איך ננקה לך את הרגל שהיא מלאה באינסטנט פודינג וניל? מה עושים? לא עושים בלגן, זה מה שלא עושים. לא לפתוח. למה? כי לא עכשיו. למה לא עכשיו? בזהירות הפעם, בסדר? טוב, שלא יספוך לי על הרגל. מה כל יוצאות? אוח, איזה ילדה. מה תשימי? רחבות חלב. רבע כוס חלב. עכשיו את זה תשפכי. בזהירות. צריך עוד. עכשיו מקציפים את זה. אבל אמא, זה עושה לי רעש. אבל מה לעשות, צריך להקציף? ורוצה שנעשה איזה צבעוני? כן. שנוסיף לזה צבע כחול? כן. רוצה טעים. רוצה לטעום? טעים, לא? אני לא אוהבת את זה. יש לנו קצפת בצבע כחול והיא טעימה. עכשיו ניקח עוד קערה. כן, עוד קערה. גם בה נשים אינסטנט פודינג. גם בה נשים. מה זה? את מבולבלת. אמרתי גם בה נשים, לא גם בה. את מבולבלת. לא, אני לא מבולבלת. את מבולבלת. את מבולבלת. את מבולבלת. את מבולבלת. את מבולבלת. בבקשה, נשים אותו בפנים. את מבולבלת. לא, אני לא מבולבלת. את מבולבלת. וואו וואו וואו. וואו וואו וואו. וואו וואו וואו. תוספת. למי? לעוגה שלנו. מה זה, יש לנו קרם בצבע של מיניון. וואו. רוצה לטעום אותה? לא, קודם. כבר שלי! ועוד מעט נכין את העוגה. חיבוקי, אהובה שלי. הכי כיף לנו ביחד במטבח, נכון? אמא. מה? מה שריך עכשיו? חשבתי שאת רוצה להגיד לי שאת אוהבת אותי. מה שריך עכשיו? כן, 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 כן. את רוצה לחתוך את זה?
יחד עם אמא? לא. אז ככה, תחתכי לחצי. כן. צריך ממש בזהירות למרוח את זה. וואי, וואי. הנה, וואי. צריך בזהירות ממש. וואי! איזה צבע יפה יש לו, נכון? נכון, אמא, נכון. זה צבע מאוד יפה. אני אחגוג ליום הולדת. מחר אנחנו חוגגים בפארק. למי? את היום הולדת שלו בפארק עם כל החברים. איזה חברים? השכנות שלנו. וגם חיות. חברות של מיילו. חיות? חברות של מיילו? איזה חברות חיות יש למיילו? סוס, ג'ירפה, ואריה. וואו, עכשיו אני מבינה, בסדר. זה הזמן ללכת לי. שון. טוב, אז ההוגה של מיילו שהיא מוכנה. ככה, כשהתחלתי להתעסק עם הקצפת בצבע כחול וצהוב, אמרתי, למה שאני לא אעשה לו הוגת מיניון? אז זה מה שהצלחתי לאלתר. אני חושבת שיצא לי חמוד יחסית, לא? רוטב שוקולד, קצת יצירתיות, והרי לכם מיניון. הוגת ביסקווית עם קצפת, עם אינסטנט פודינג, לא פחות ולא יותר. שנראה כמו מיניון, אז אני מרוצה. בוקר טוב לנסיכה שלי, מקוטונת שלה. אני ואמושי עשינו עוגה ליום הולדת של מיילו. ועכשיו הולכים לאכול את הביסקוויט עם מיילו קרם, ואז איך קוראים לזה? למרפסת. איזה מרפסת? שכל הילדים יבואו. ליום הולדת? כן. בגן בעברית? כן. אמא הכינה שקיות הפתעה לילדים, את רוצה שנסדר אותם ביחד? טוב, אז תאכלי עכשיו ארוחת בוקר. אמא תחתוך לך. אוי, בומבה. בומבה. ילד יום הולדת. תראו את הבימבה הזאת שסבתא קרמלה קנתה לו. איזה בימבה מרצדס. כן, ג'ולי. אני חולה, למה אני חולה? מי זאת היפה שלי, החיים שלי, האושר שלי, הלב שלי? מי בבים בבים בשלה? מי בבים בבים? תראה איך הוא לוחץ. הנה, עכשיו נעשה מוזיקה. תראי רוקד. Too sexy for my car. Too sexy for my car. אוי, כמה אני אוהבת, אוי. אוי, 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 כמה אמא זכתה בחיים האלה. תני לו דישוקי קטן. אוי, חיים שלי. קצת התקלף לי. התקלף לך מה? על הכפור שעשיתי. יכול להיות ששמת גם משהו על העיניים? מה שמת? צללית? כן. תראי לי. וגם, אוי, יש לך גם שפתון אני רואה. איזה יפת. אין לך שפתון. כן, את יכולה לשים לי? כן. רק אני אעשה לך ככה. זה לא מספיק לך. תמשיכי להתאפר, אנחנו לא נפריע לך, בסדר? טוב. עומד אני אעפר אותך. טוב, עוד קצת? כן, עוד קצת. נראה לי שמת המון, לא? זה יפה לך? תראי לי. I feel pretty. נסיכה. טוב, נראה לי שם מספיק, אמא. כולך מאופרת ויפה. תראי לי. I feel pretty and witty and bright. הקטנים ישנים ואני ניגשתי להכנת הפיצה. הספקתי לעשות את הבצק. אז הנה הוא תופח לו פה. הכנתי את הרוטב. ועכשיו אני אכין את השקיות הפתעה לקטנטנים. החיים שלנו תותים. החיים שלנו תותים. החיים שלנו תותים. מי גדול? מי חתיך את זה? חינם יש היום הולדת שנה עם רוטב עגבניות על כל הפרצוף. יום הולדת למיילו! כפיים!
מרגיש במרכז העניינים, הנה, הוא עושה הצגות. אתה עושה הצגות? קוקו, איפה אני? איפה אני, קוקו? צ'וצ'י, קטוטי, איי! איזה הפתעה! שלוש, ארבע, ו... תראי לי. וואו, איזה אלופה. עוד אחד. יואו, איזה יצוליה זאת, יצוליה זאת, יצוליה זאת. שלוש, ארבע. ארבע. שלוש, ארבע. וואו. וואו, תראי ניני, מראה לך. חוזרים ופותחים את כל המתנות. שמיילושקי ואמושקית קיבלו. יא, איזה בגד מהמם. מה זה התיק הזה? של אנה ואלסה. איזה יפה, וואו. לא, לא שם טוב, בואי. כזה תיק. כמה מתנות היא קיבלה. מה קנו למיילושי החתיך? וואי. אבא היה מת לכזו חולצה. איזה סטייל. יואו! זה כמו שיש לנו באמבטיה, עוד קנה לנו כזה. תראי לי. יואו. תראי לי זה. יואו. כמה מתנות? אפשר לחשוב שלך הייתה יום הולדת. מה זה? יואו. כמה מתנות היא קיבלה? Thank you in advance. I don't wanna dance. Nope. I don't need your hand.